אני רוצה להגיד לכם, היו עליי הרבה התנפלויות בנוגע לפמיניזם, שאומרים שאני כאילו שוביניסט, שזה כמובן שקר וכזב. והתנפלו עליי כל מיני פמיניסטים והומואים ולסביות, וגם כאלה שהם לא מבקרי אומנות. ואני רוצה להגיד לכם שנוצר מצב שאנשים הרי רצו שוויון, הלא פעם היה מצב שאנשים באמת היו נטולות זכויות, היית רואה איזה ערבי רוכב על חמור ואשתו הולכת ברגל ואומרים לו למה היא הולכת ברגל, הוא אומר מסכנה אין לה חמור. אבל היום עברו הזמנים האלה, אין. ואנחנו מקופחים מאלוהים, למה אצל נשים כל עברי הרבייה סגורים יפה בתוך הגוף, אצלנו הכל תלוי בחוץ, כל אחד יכול לבעוט בזה. למה נשים מגיעות לשיא, בן אדם, גבר מגיע לשיא העון המיני שלו בגיל 18, אישה בגיל 35, זה צודק שהבן אדם מגיע לשיא הכושר ביחד עם אמא שלו? יש הרבה אי צדק, אני אומר לכם, וזה לא בסדר. לאט הולך, אתה צריכה פיפי, יש לי. סקס זה נושא שאני לא מתמצא בזה. יש לי ניסיון מר גם, אני זוכר את הניסיון המיני הראשון שלי, אני הייתי כל כך מבועל, גם הייתי לבד, אתה צריך להבין את זה. אשתי מסכנה כך מתגעגעת לזה, לפני כמה ימים עשיתי שכיבות צמיחה, ניסתה להתגנב מתחתה. אשתי, אתם יודעים, יש נשים שמזייפות גמירה, נכון? אשתי מזייפת שהיא לא גומרת בשביל לדכא אותי. אני אומר לה, למה אף פעם את לא אומרת לי שאת גומרת? היא אומרת, כי אתה לא על ידי. אני שהייתי ילד מישהו לימד אותי, אמא שלי הסתכלה עליי, אמרה, לא, הוא לא יצטרך לדעת את זה במילא. תאכל את הבונזו שלך ותשתוק. ככה דיברו אליי בבית, אמא שלי הייתה אומרת לי, אם תלך ברחוב ויבוא מישהו יציע לך סוכריות, לך איתו. חזרת? שמעת אותנו משם? שמעת אותנו משם? כי אנחנו שמענו אותך. משהו לא רגיל, פר? יכולה לעבוד בחברת חשמל עם כזה זרם.